זאת לוהטת. אתה לא מתבייש? לא! אני מתכוון שאת כאילו שורפת! לא! אני לא התכוונתי לזה ככה! היי, די כבר. כן, בבקשה! אני מחכה לדבר עם הבוסית שלך, אז תהיה כמו נהר ותזרום למקום אחר. האמת, שערה היום לא תגיע, יועדת שרופה של כדור אוויר, והנופחים סוף סוף הגיעו לפלייאוף! אוקיי, טוב, אני רק באתי כי השארתי כאן את הכרטיסים שלי למשחק אתמול בלילה. כרטיסים? כאילו, לא אחד?